אני יגיל דנוס, לוחם MMA ובחור ישיבה. הייתי אלוף ישראל לשנת 2022 ב-MMA. אבא שלי חזר בתשובה קצת לפני שנולדתי, אמא שלי קצת אחרי. הקושי בחיים שלי כרגע זה לשלב. להישאר במסגרת של הישיבה, זה קשה לי לשלב את זה ולהיות לוחם. אני בחרתי בדרך הזאת כי אני עולה לקרב, בוא נגיד שאם אני לא מאמין, אם אני לא הייתי מאמין, אז זה היה הרבה יותר קשה לעלות לקרבות או להאמין בעצמי בכלל. האמונה כן נתנה לי איזה משהו בחיים. יתרון. יוצא רחוק ובדיוק ונותן ליד להגיע. יפה. יפה מאוד. כן, בוא נשחק, יפה. כן, וככה שיצא בקרב. MMA זה שילוב של כל מיני אומנות לחימה. יפה מאוד. הכל מותר ב-MMA, מה שכאילו קרקע, הפלות, התחות, הכל חוקי. והשנה יש לנו חצאי גמר וגמרים, ואנחנו עובדים קשה ממש. רועי עוזר לי ממש להתקדם, ואני מרגיש שממש השתפרתי מאז. היעד שלנו השנה זה לקחת את אליפות ישראל ולהביא מדליה מחו"ל, מאליפות עולם או אליפות אירופה. השנה אנחנו באים לקחת את האליפות, לא לבצע. אפילו אני רוצה אותך בניטורים, קצת בניטורי קרב. כן, אתה פה כי אתה גם ככה תהיה פה הרבה בקרב, אתה תהיה מוכן לספרולים הרי, נכון? אתה מרגיש מוכן לקרב? כן. מה האסטרטגיה שלך לקרב? לא, ברצינות עכשיו, מה אתה תעשה מולו? להתאגרף איתו סיבוב ראשון, ולנסות להוריד אותו בסיבובים הבאים. סיבוב הבא, ונראה לי סיבוב שלישי עוד פעם להתאגרף איתו. איך אתה רואה את עצמך מנצח אותו? זאת השאלה. בגוף, בעמידה. אז אתה רוצה סיבוב שלישי להשאיר אותו בעמידה? כן. סיבוב ראשון לעמוד, סיבוב שני להפיל, סיבוב שלישי לעמוד. יפה. יפה, זו אסטרטגיה טובה למה אתה תעייף אותו בסיבוב השני על הקיר, על ההיאבקות. מקווה שהתוכנית אבל באמת תעבוד, כי בדרך כלל כשמגיעים לקרב הכל משתנה. מה קורה אם אתה מפסיד ולא מצליח? דבר ראשון, אצלנו, אם נפסיד, אצל רועי אין מפסידים. יש אחד שלא ניצח, מי שמפסיד זה שיושב בבית ולא עושה כלום. אבל הפסד תמיד בונה. בוא נגיד שהפסד בונה יותר מאשר ניצחון. כשהייתי קטן, אז הייתי לבד בבית. פרצו לשכנה שלי בזמן שכאילו הייתי בבית, ופתאום צעקות וגנבים ובלגן, וכאילו נכנסתי להלם, לא ידעתי מה לעשות, כאילו פתאום הרגשתי פחד בכל הגוף שלי, התחלתי לפחד, התחלתי לרעוד, התחלתי כאילו, ואז מאותו לילה הייתי בבית, הייתי עושה רעש, להראות שאני פה. יש מישהו בבית, אל תיכנסו, כאילו אני פה, הייתי מפחד להיות בבית. ניסינו לעשות משהו, לסדר את זה וזה, אבל כלום לא עזר באמת. והייתי תמיד, ההורים שלי תמיד חיפשו לרשום אותי לחוגים של אומנות לחימה, קרב מגע, קונג פו, כל מיני. התגלגלתי עד שהגעתי ל-MMA, וראיתי שזה באמת מה שנתן לי הכי ביטחון עצמי. כשהגעתי לסוקו-ג'ים, וראיתי אנשים פשוט הולכים מכות. אמרתי, תשמע, הם מלאי ביטחון, הם כל כך בטוחים בעצמם, כי אנחנו לא היינו הולכים ככה מכות כמו פה, בחוגים הקודמים שלי. אמרתי, אני רוצה להיות כזה, אני רוצה להיות כאילו עם ביטחון, אין לי ביטחון. וזה מה שהיה חסר לי, אמרתי, אני חייב להיות כזה. אני חייב את הביטחון הזה שיש להם.
אז בחרתי את השיר כניסה של קרב שיר למעלות. שיר למעלות, כן, אני יודע. אבל אני לא הייתי שותף. כן. בחרתי את השיר הזה כי זה תמיד כאילו, כי זה תמיד מזכיר לי שיש מי ששומר עלינו וכל הזמן כאילו, אנחנו לא לבד. בעצם זה כאילו נותן לי ביטחון לעלות לקרב וכאילו לא לפחד. יפה. כי הביטחון אצלי, שאתה יודע, זה לא הצד החזק. עובדים על זה, שער ביטחון. עובדים על זה. יודעים על זה הרבה. אבל כן, אז השיר הזה, כאילו, זה מה שמזכיר לי. כמו שכתוב שם, מאין יבוא עזרי, עזרי עם השם. נכון, יפה, יפה, זה בחירה טובה. זה מה שנותן לי את הכוח שאני עולה לכוח. בחירה יפה, טובה, באמת, באדם אתה לדעת, כל מה שאני אקבל זה מאת השם יתברך, כל מה שיהיה לי, צריך סייעתא דשמיא בהכל. יפה מאוד. אני זוכר, כשהיית ילד, נגיד, כיתה ג', ד', ממש היית, לא היה לך ביטחון. וזה גם למה רציתי להתחיל להתחרות. אז, כן. כן, אז, לפני שהתחלתי, רציתי לבדוק את עצמי, באמת, כאילו, עמדתי במכון, בסדר, הולכים מכות, כאילו, לא באמת באים לשבור אחד השני, כאילו, לא באים באמת, הולכים, בלייט, באיזי, כאילו. לא מפחיד קצת לקבל פתאום מכות. לא מפחיד, כאילו, פחד אין. יש חששות. הלחץ והמעמד, כאילו יותר... לא, אבל לא לחץ שמה יקרה משהו. לא, אין לחץ שמה יקרה משהו. כי סוף סוף כן. יש שופטים ששומרים עלינו. אבל סוף סוף כן, היו מקרים שקרו דברים. כן, השם שומר עלינו, אני לא מאמין שכאילו... אני בקטע הזה הפוך, אני אגיד לך את האמת, זוכר בתור ילד. אף פעם לא הלכתי, השתדלתי, כן? לא הולכת מכות עם ילדים. תמיד פחדתי שאני אקבל איזה מכה, פחדתי מהדברים האלה. אז אני אף פעם לא... אף פעם לא הלכתי לתחרות שלך. לא כי אני מתנגד למה שאתה עושה, או לא כי אני לא תומך. פשוט קשה לי לראות אותך מקבל מכות, זה הכל. אני לא אוהב לראות את המכות, אפילו סתם, גם אם תרביץ לשני, יהיה לי כואב לראות אותו מקבל מכות. אני לא אוהב לראות מישהו מקבל מכות. בכללי מכות. לא, קשה לי עם זה, קשה. כן. אז בסדר, העיקר שאתה שלם עם זה. אני קצת קשה לי, כן. אני קצת קשה לראות את המכות, כמו שאתה יודע, אבל לא משנה מה תעשה, מה לא תעשה. איפה שתגיע ומה שתעשה, אתה מבורך ומוצלח. העיקר שתהיה מרוצה. זה הכל. עכשיו תן איזה חיבוק. יאללה, ברכה והצלחה. אני מקשיב להרצאות של הרב יגאל כהן על ביטחון ואמונה, וזה משהו שכן, אני כן חסר לי ביטחון. וגם אמונה, כאילו, לא בבורא, אלא אמונה בעצמי, אני לא מאמין בעצמי מספיק. מי שמאמין, השם חייב לעזור לו. השם עוזר לו, לא משנה במה. דתי, לא דתי, כאילו, אתה מאמין, השם חייב לעזור לך. אבל זה קשה להאמין. קשה להאמין בדברים שכאילו אתה אומר, אולי זה לא מגיע לי, אז מה אני מאמין בזה סתם? אולי זה כאילו לא מה שמכתוב, בוא נגיד את זה ככה. אבל כשאני עולה לקרב, אני משתדל להאמין שאני אנצח, ואני נכנס כדי לנצח. אמונה פותרת הרבה דברים. הרבה דברים. כולם צריכים מדור חוץ תביאו, חוץ מהסרוסי יחיד, שסרוסי ייכנס לשלכם במכתב. אני אסביר כמה סיבות. כולם יודעים מה זה סנאפ, סנאפ או סנאפ? בגדול קרב ב-MMA מקצועני עוצרים על שבירת יד, הלך לישון או דפק. אוקיי? זה שלושת הסיבות למה עוצרים קרב ב-MMA מקצועני. אף אחד פה לא יעצור מוקדם,
זה לא תחבורת ילדים, זה לא זה, אבל שתדעו, אנחנו לא הולכים לתת לאנשים פה לשבור ידיים וללכת לישון. בסדר? אומרים שזה קו ראשון, אבל אופק... ואתה שני? לא יודע, אבל הוא אמר שפרסמו את זה לפני כמה ימים. מי אמר את זה? מתי אמרו לך שאני ראשון? עידו אמר לי אתה קו ראשון. אז סבבה, שאני ראשון. כפיר אמר לי שאתה קו ראשון. אם יגל היה לפי הסדר קרבות, הוא היה קרב 9-10, מה? משהו כזה. אבל בגלל שהוא עכשיו סופר פייט, אז רוצים להתחיל את האירוע עם קרב, עם קצב טוב. הוא מי שבא מתחיל אש, אתה מבין? בום, מתחיל לו אירוע עם קרב פצצה. בדרס, כאילו, אין מה לפחד מהקרקע שלו. נשק. היה לי איתו קרב אחד בקרקע, ניצח אותי בניקוד. לא, אני צודק. בתחרות. כן, אבל הוא לא הרבה יותר טוב ממני או משהו, אני לא יודע אם הוא יותר טוב ממני בכלל, כן? בוא, יגיע, בוא. מהפינה הכחולה, ממועדון MR סקורפיון. קבלו את ארטיום בורלקו. אני רוצה בבקשה להציג ממועדון סוקוג'ים את יגל דנוס. שיר למעלות הסענה אל הרים שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יתקע בלילה. והנה אנחנו עם הקרב חצי גמר בין יגל דנוס לארטיום בורלקוב במשקל 74 קילוגרמים. שופט הקרב שי אופיר נותן את ההוראות האחרונות לפני תחילתו של הסיבוב הראשון. והנה אנחנו מתחילים עם הסיבוב הראשון. מתחילים עם הגישושים, שומעים את הקהל, מעודד את יגל דנוס, האלוף של שנת 2022. אנחנו עם קומבינציה מאוד יפה של ארטיום, שוב לואו-קיק מאוד חזק בתשובה של יגל דנוס. יגל עובד מאוד מאוד מסודר, מצליח להכניס ימנית
לחץ של ארטיום. ואנחנו בקלינץ'. ארטיום לוחץ את יגל על הגדר. יגל מנסה לעבור לגב, אנחנו שומעים את רועי פריאנטה מסוקוג'ים נותן את ההוראות ליגל. יגל מתחיל לעבוד מאוד מסודר על הגדר עם ברכיים. מעניש את ארטיום על הפוזיציה הזאת. מכות מאוד חזקות על הגדר לקראת סוף הסיבוב, וזה נגמר. סוף סיבוב ראשון. השופטים ככל הנראה ייתנו את הסיבוב ליגל דנוס, שעשה הרבה יותר נזק בסיבוב הזה, במיוחד על הגדר. אנחנו בפינות, סוקוג'ים עם רועי פריאנטה בפינה של יגל דנוס. יחד עם אילי ברזילי. משה רובינוב מימר סקורפיון בפינה של ארטיום נותן לו את ההוראות האחרונות. יגל אחרי סיבוב ראשון טוב. שי אופיריו מוציא את הסיבוב השני לדרך. שוב מתחילים בגישושים, וארטיום מוציא מכות מאוד חזקות. יגל מנסה להעניש עם מידל קיק. ארטיום לוחץ את יגל על הגדר, מנסה לתפוס אותו צמוד לגדר, מצליח עם קומבינציה מצוינת של ג'אב קרוס, ויגל מוצא את עצמו בקלינץ' על הגדר. ארטיום מנסה הפלה, מצליח להעביר את הקרב לקרקע. דקה וחצי צ'ומה! יגל מנסה איזושהי הכנעה, אבל זה לא מצליח לו. הם מתחילים מהלכים של עבודה על הרגליים, לעשות הכנעה על איזושהי רגל. ונגמר הסיבוב השני. ככל הנראה ארטיום לקח את הסיבוב השני. שוב נזק ואגרסיביות ושליטה בכלוב. סיבוב שני לארטיום, ואנחנו יוצאים לדרך עם הסיבוב השלישי. ארטיום מתחיל עוד פעם עם הקומבינציות החזקות. יגל מנסה להוריד לטייקדאון, להעביר את הקרב לקרקע. עולה לארטיום על הגב, מנסה חניקה אחורית. ארטיום שולט לו על הידיים, וארטיום עובר למצב למעלה על הקרקע. ארטיום מכניס אגרופים על כל ניסיון טייקדאון של יגל. וזה נגמר. סיבוב שלישי ואחרון בקרב המדהים והצמוד הזה בין ארטיום בורלקוב ליגל דנוס. השופטים כרגע יכריעו מי ניצח את הקרב. קרב מאוד צמוד. בסופו של דבר יוכרע על הסיבוב השלישי מי עשה יותר נזק, מי הפגין יותר אגרסיביות ומי היה יותר דומיננטי. ארטיום, ניצחת אלוף ישראל לשעבר, תספר לי קצת על התחושות שלך. קודם כל כיף גדול, אני רוצה להגיד תודה רבה ליגל. בקרב האחרון שלי הפסדתי בהחלטה חצויה. כן, יש באסה קטנה על ההפסד, אבל
אני לא מרגיש שהפסדתי. כי נתתי את כל מה שיש לי בקרב הזה, לא, אני חד משמעית לא מרגיש שהפסדתי. להיכנס לכלוב זה לא משהו שהוא קל, זה משהו שהוא קשה, ומי שלא עשה את זה לא יבין את זה בחיים. אז לפני שבועיים גילו בישיבה שלי שאני מתאמן ומתחרה ב-MMA. לא קיבלו את זה בטוב, ואמרו לי להפסיק להתאמן ולהתחרות. ואחרי התחרות האחרונה שהייתה לי, הבנתי שאני לא מוכן לוותר על זה, ואני רוצה להמשיך, לא משנה מה יהיה. ופשוט נאלצתי, לצערי, לעזוב את הישיבה. גם אם אתה מצליח לצאת... אפילו שהפסדתי בתחרות האחרונה, ובגלל שהפסדתי בתחרות האחרונה, הבנתי כמה זה חלק חשוב בחיים שלי, כי רועי המאמן שלי תמיד אומר לי שלא משנה מה, אנחנו תמיד בתחילת הדרך, בין אם אנחנו מנצחים, בין אם אנחנו מפסידים, לא משנה, אנחנו רק בהתחלה. אני מרגיש שההישג הכי גדול בחיים שלי, זה שהראיתי לילד הקטן שבתוכי, זה שפחד, זה שהיה חסר ביטחון, הראיתי לו שאני שם לשמור עליו. ואני אחזור שוב ושוב לזירה, כי זה חלק מהחיים שלי. ואני לא אוותר על זה. אבל אולי בין הקרבות, אני אנסה ללמד גם אחרים, להראות להם שגם הילד הקטן שהיה בתוכם, שאין לו מה לפחד מכלום. וזה הניצחון הכי גדול שיש. לא תמיד הפרק הזה הוא בחסות אף אחד, הפרק הזה הוא בחסות עצמי. עבדתי הרבה מאוד זמן על הפרויקט הזה, הרבה על הצילומים, אז בבקשה, אם אהבתם את הפרק, אם אתם אוהבים את התוכן שאני עושה, שימו לייק, שימו עוקב. זאת הפעם הראשונה שאני עושה פרק בעוד כזה, כבר ממש סוג של סרט דוקומנטרי קצר, אז תספרו לי בתגובות, אהבתם את הסגנון הזה, לא אהבתם, מה דעתכם כאילו על האורך להמשיך לייצר פרקים בסגנון כזה של דוקומנטרי קצר, או להצמד לפרקים קצרים. זהו, אני רוצה להגיד תודה לכל מי שעזר לי לאורך הפרק הזה, בלעדיהם הפרק לא היה יוצא לפועל, לגל, חיים ושאר משפחת דאבס שהסכימו לפתוח את הדלת ולאפשר לי לספר את הסיפור של גל, לעדי כפיר וארגון ה-MMA הישראלי, איגוד ה-MMA הישראלי על שיתוף פעולה מדהים, לרועי פרייטה במכון הסוקו-ג'ים, לאילי ברזילי, לארטיום, מקווה של גל ומכון הבית שלו הסקורפיונס, לאמיר ישראל לביצוע אקוסטי מדהים לשיר במעלות, ועל הקריינות המדהימה של הקרב ארכדי סצ'קובסקי היקר שהסכים להקליט מהרגע לרגע ועשה את זה בצורה מדהימה. בתיאור למטה אני משאיר קישורים של כל האנשים המדהימים האלה שעזרו לי, כך שתוכלו להיכנס ולהתרשם כל אחד ואחד מהם. תודה לכולם ונתראה בסיפור הבא.